מה קורה לאנשים? כאן! טוב, שלום לאנשים. מה קורה לאנשים? אני פה אנחנו... טוב עשיתי את זה כי זה כיף. זהו, יש לו גם ערוץ עם די הרבה סאבים. אני אשים בתיאור את הקישור לערוץ שלו. זה חבר שלי ג'אק. אני אורח. את שניהם אני מארח. וטוב, בואו נתחיל. אני אתחיל. אנחנו עכשיו הולכים לעשות אמת או חובה. אז אני בוחר חובה. אוקיי. אנחנו הולכים לעשות אמת או חובה. ועם זה, איך קוראים לזה? חובה יותר מבישה. זובו. ואמת או חובה, ואם אתה לא עושה את החובה זה זובו, זה שאומר שאתה עושה חובה יותר מבישה. כן. חובה או זובו, בקיצור. אוקיי? אז דני ניתן לחובה. ג'אק, אתה רוצה לתת לחובה או דני? אני רוצה לתת לחובה. אז תעשו אבן נייר מספרים עד אחד. לא אכפת לו, אז יאללה. אבן. שוק. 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 דניאל שוק. אז אני הולך לעשות עכשיו חובה לגמרי. רציתי לגרום לך לצעוק פלוץ. ויואב יכול לעשות את זה. טוב, עכשיו יואב הולך לקרקר פה. יואב, אתה יודע שזה הולך לקרקר פה יותר לתרגול. אני תרנגולת! אני תרנגולת! ככה? אני תרנגולת! בא לי גם לצאת החוצה להעביר הצח. אבל מה שכחתי? אז זה אנחנו הולכים עכשיו לסריט אותו. זה קוקוריקו. דיקוליקו. וחזרנו לכם, הנה יואב. והנה ג'אק. עכשיו יואב הולך לעשות קוקוריקו. לא בחוץ. עוזר. קוקוריקו, אני תרנגול. חזק יותר. קוקוריקו! רוצים לשמוע גם אותי? אני רוצה גם. לא, אז תקבל חובה בתור שלי. עד עכשיו תור דניאל. שב. עכשיו תור דניאל. אז דניאל, ג'אק בוא נעשה בן שוק וייתן לו חובה. שוק, ניצחתי. אני מחשיבת בכוונה. טוב, אז אני אומר לך, החובה שלך היא, אפשר לתת חובות של לצאת מהטרקטור, אבל לא ליד אנשים. כן. אז אתה הולך עכשיו למישהו, לא משנה למי, מבוגר, ילד, תינוק. אתה שואל אותו, צינוק מים? יש לך שקל? ואז הוא אומר לך כזה, כן. אז אתה אומר לו, גם לי! לא, משהו שמרדה יפה. שוב, אז אי אפשר לעשות את זה. אז אנחנו נעשה עכשיו חובה. הוא הולך עכשיו לשדוד את המכולת עם רובי מים. מצחיק. מה זה החרא הזה? די, נו יואב, אבל די. אפשר לתת לך רעיון מוסטקי? תן לי לדפוק לך קרש חלש בראש. רק בלי מסמר, תתוק. אין לו מסמרים. תכריח אותו לנשק את הקרש. תכריח אותו לנשק את הקרש. מה נראה לך? זה קרש שדפק. אז זה היה בעצם אני קרא. טוב. אז טוב ג'אק, דני, אנחנו נעשה. וחזרנו לכם בתור של ג'אק. היי! אז אוקיי, לא, תניח. תחליט. ג'אק, תיכנס לתמונה. היא מלא. ג'אק, יאללה. ג'אק, קרב לדני. אוקיי, אז דני בוא נעשה אבן שוק. נצח אותי, אני לא הבנתי. אוקיי, אז ג'אק, תתחיל. חובה שלך היא לקפוץ לבריכה ולחזור. אנחנו עומדים לצלם אותו ואנחנו חוזרים. אסור לי להתנגד? לא. אנחנו חוזרים. אנחנו נחזור לכם שהוא הגיע לבריכה. רגע, מי שלא ידע, אנחנו היינו בבריכה, אנחנו מצלמים את הסרטון בבריכה. אז עכשיו אנחנו נצלם לכם אותו. תסתכלו אותו. וזהו, זה קרה. ז'אק נפל. יאללה, בוא. איזה מטורף זה היה. אנחנו נחזור אליכם, שג'אק יחזור ונמשיך את הסרטון. ביי. אז הנה, ג'אק חזר אלינו. איזה מה הוא עשה עכשיו כזה? הוא יצא מטומטם ברמות על. רטוב. אז אוקיי, תניח את הטלפון עכשיו. אנחנו נמשיך בסרטון. עכשיו דורית, ג'אק ודניאל תעשו אבן נייר מספריים ונראה מי ישאל אותו.
די, 3, 4, ספרתי אותו, ואני... אני אוהב מספריים. יאללה, דניאל. בינתיים אני הולך לשטוף רגליים. אתה לא, אתה נשאר פה. קנה, יאללה. אז דניאל, מה החובה שלך אליי? משכנתה. זה לא חובה. חובה עליך להמציא את עצמך חובה או משהו אולי? בואו נחפש לו חובה, ואנחנו חוזרים אליכם עם חובה. אז חזרנו לעצמנו עם חובה, החובה היא לנשק את הכרס הזה. זה יאללה. אז עכשיו אני וג'ק נעשה בלער מספריים, זק, נכון? אבן, מספריים. ניצחתי. אני אוהב את האבן. אז דלי, החובה שלך היא דג. ללכת עד לשער יציאת חירום ולחזור לפה. טוב, יאללה, בואו נצלם. אני אצלם. נחזור אליכם שהוא יגיע. הנה, אני אצלם. אז דני בינתיים הולך לשם. הנה, הוא פה, אנחנו בטרקטור פה ממש ליד. הנה, הוא כבר הגיע. תסתכלו. לא רואים אותי, אתה רציני? שלום חברים, אני כאן, לא רואים אותי? לא רואים אותי, תגיד למטה. יופי, ככה. נו יאללה, לך כבר. ולך כבר. יאללה, קצת למעלה, יופי, ככה. נו יאללה! חבר'ה, מי שלא רואה יש לו בוקסר צהוב, ראו את זה עכשיו. תסתכלו את הבוקסר שלו. אני מודה, נראה לי זה מידה גדולה. אוקיי. אז הנה הוא חוזר, כן חבר'ה, זה היה המטומטמות שלו להיום. אז אנחנו בוא נמשיך. אוקיי, תורי. אז בעצם תור ג'ק, אני ודניאל נעשה. ייי! אבן יערום. אין לי חיים. אם אתם לא מדניאל. מי שמכיר עוברות אני ברמה 100. ניצחתי. תלמדו אותו! טוב, אז ג'ק, החובה שלך. נחזור עליכם עם החובה. רגל. אז כן, החובה של ג'קי להציע לקרש ניסויים. האם את מוכנה לשאת אותי? עם הקרש. עכשיו תיתן לנו נשיקה צרפתית. אני נחנוק. תחזיר אותי. אז כן. זה היה. הוא זרק את הקלה שלו. אז כן חבר'ה, וזה היה הסרטון להיום. אם אנחנו נגיע ל-20 צפיות ו10 לייקים, יהיה פרק נוסף. יאללה ביי.